היום אני רוצה להראות פעילות שניתן לעשות עם תלמידי כיתה ז' די בתחילת השנה, בהתאם לספרי לימוד. אחד מהנושאים החשובים בגיאומטריה של כיתה ז' בתוכנית החדשה, בעדכון של התוכנית ליתר דיוק, זה שיקוף. ובגלל שמתחילים כבר מההתחלה ממערכת צירים, הכנתי כמה פעילויות. אז יש כאן 5 דוגמאות של פעילות בניית צורה בעזרת שיקוף, או השלמת צורה בעזרת שיקוף. ראו בבקשה, למשל, דוגמה הזאת. אז ברור, כן, שיש פה חצי בית, והתלמידים בעזרת שיקוף ביחס לציר המקווקו, זה ציר סימטריה, להשלים את הבית. מה חשוב כאן? כל שיעורי הנקודות הם או מספרים שלמים או חצאים. ומה שתלמידים צריכים לעשות זה פשוט לצייר. אם אתם חושבים שמספרים בהתחלה זה לא לעניין ואתם רוצים פשוט לעבוד עם שרטוט על נייר משובץ, אבל ללא מספרים, ללא שיעורי הנקודות, אתם יכולים פשוט להוריד את מערכת הצירים. בשביל להוריד מערכת הצירים אתם צריכים פשוט לפתוח Open in Up. ברגע שאתם פותחים באפ, יש לכם אפשרות לעשות הכל. למשל, אתם יכולים בלחיצה להעלים מערכת הצירים. עכשיו, מה יש כאן? תלמידים עושים לבד, אבל אפשר לעשות בדיקה. הנה בבקשה, מה שצריך לצאת, וכאן מודגשות נקודות. מה זה נקודות האלה? זה נקודות ששיעורים שלכם, אתם אמורים יכולים לבקש מתלמידים לרשום. הנה כאן יש בדיקה, לא הוספתי בדיקה לנקודות אחרות. שימו לב שיש כאן גם סימון. נקודה הזאת סימטרית לזאת, נקודה הזאת סימטרית לזאת. אפשר לעבוד גם עם זה. זאת דוגמה ראשונה. דוגמה שנייה, היא למשל, בואו נחזור חזרה. דוגמה שנייה זה השלמה של פרצוף של פנדה. אותו דבר, רק שם לא רשמתי שיעורי נקודות. לא רוצה להאריך מדי, לכן אני מראה דוגמה שלישית, משולש. עכשיו, מה הבעיה פה? שמשולש בעצמו על אה, מולבש על ציר סימטריה, כן? אז השיקוף הזה, נגיד, הוא די מורכב. אפשר להזיז נקודות, אם אתם רוצים. שוב, זה אפשר לעשות בלי לפתוח אפ או משהו אחר. שוב, אם אתם רוצים להעלים מערכת צירים או להוסיף שיעורי נקודות, עליכם אכן לפתוח באפ, ללחוץ על הכפתור פתיחה באפ. אבל אם פשוט להזיז, לשנות, ולקבל שיקוף, או אם אתם, למשל, איך זה היה בהתחלה, ככה בערך, כן? אז הנה השיקוף הזה עכשיו, ככה. אז אתם יכולים פה לשנות את המשולש, וכל פעם לבקש מתלמידים. זה אולי פעילות הכי אה, משום... בעלת חשיבות אולי. זה לא סתם ציור, אלא גם רישום שיעורי נקודות. אפשר פה לעשות עוד כל מיני דברים, כמו חישוב שטח, ואפשר גם לשנות את המשולש, אה, למשל, להזיז נקודה ככה, ולבקש שיקוף עכשיו, ואז מה השטח של מרובע שהתקבל. אבל זה כבר כשתרצו לעשות. דבר אחרון, 2 דברים אחרונים, זה צורות יותר מסובכות. יש פה שואלה אנימה שציר סימטריה מקביל לציר ה-X, כמו שאתם רואים, וכאן אתם רואים שחלק מהצורה בצד אחד של הציר וחלק מהצורה בצד השני. הנה השיקוף, אפשר שוב, הכל אותו דבר, כן? הנה השיקוף, אתם יכולים להראות ולבקש מתלמידים לרשום שיעורים של כמה נקודות. איך שתרצו, אפשר לעשות פה רק השלמה. הנה, תלמידים צריכים לראות שיש פה 2 קווים. זה פיתוח קשר עין-יד ומוטוריקה עדינה, אפילו יותר ממתמטיקה. וגם שרטוט הכי מסובך כנראה, זה שרטוט הזה, פרח אנימה. כי מה הולך כאן? גם כן חלק מהפרח בצד ימין של ציר סימטריה. ציר סימטריה בכלל זה ישר לא מאונח לצירים. אז תסתכלו בבקשה מה יש פה, אוקיי? הנה, על התלמידים להשלים. נו, שוב, פיתוח קשר עין-יד, מוטוריקה עדינה אמרנו,
וכמובן אפשר לחשב פה כמה דברים, אפשר לשאול אורך של קטע זה, לא יותר מדי, כן, אבל זה יותר ציור מכל דבר אחר. שוב, האם זה רמה יותר גבוהה? מבחינת הציור כמובן זה רמה יותר גבוהה. מבחינת הימצאות רמה יותר גבוהה. מבחינה גיאומטרית אנחנו צריכים הימצאות כחלק מהוראת גיאומטריה. בעצם זהו. אז שוב פעם אני מזכירה שאם אתם רוצים להוסיף שיעורי נקודות, למשל כאן, מה הנקודות הסימטריות לנקודות האלה, מה שיעורי נקודה הזו, מה שיעורים של נקודה סימטרית. אגב, בגלל שזה ישר y שווה ל-x, כן, תלמידים יכולים לעשות כל מיני מסקנות מעניינות, אבל לא יודעת האם יש בזה כל כך צורך. בזה סיימנו להיום.